להסתכל מבחוץ, עכשיו, אבל איך תסתכל מבחוץ? מה זה אומר להסתכל מבחוץ? להסתכל מבחוץ זה כוונה, כשאתה רואה משהו ואתה בטוח בו, תנסה לבדוק מאיפה מגיע הביטחון בזה. בכל תנוע שאתה בטוח, אתה בטוח שאתה קיים, למה אני בטוח בכך? כי זה מה שאני חווה. שאלות. אבל למה אני מניע? נכון? למה אני חווה שאני קיים? אני בגלל התחושות, ומי אמר שהתחושות שלי זה אמת? נכון. שאני לא חווה אותן בתוך איזה ילד, משהו אחר. לא, מי אמר שהן קיימות בכלל? אולי הן בכלל לא קיימות. נכון. אולי בכלל. זה גם על תחושות. מה זה החווה? לא, אולי אין תחושות. אין תחושות. אז מה זה החווה הזה? אולי אין חווה. אז מה יש? אולי אין. אולי אין. יפה. תשאל את עצמך את זה, ובסוף אתה לא תדע. וכשלא תדע, ואז תגיד, הנה שולחן, אתה תבין, אני גם לא יודע וגם הנה שולחן. אתה הבנת? מה תסביר. עוד פעם, זה השיעור הכי קשה. עליתי. טוב, תסביר, תסביר, נו. אני, מושקם, אני... תרגישו מה שנקרא. שאני שואל מה אני, מי אני, מה אני, כאילו, אני חווה, התחושות שלי. מי אמר שאני מרגיש בכלל? לא, מי אמר שיש מישהו שמרגיש? מי אמר? כן, כן. מי אמר משהו? מי? האם? מה? אתה זוכר? כן, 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 כן. כאילו, מה אתה כבר רץ? יש מישהו שחובר? טוב, זה הבנו. את. נגיד, גם אם אתה לא יודע, אבל כאילו אתה עדיין ממשיך להיות קלוב בתוך המנגנון, וגם אם אני... מי ממשיך? מי ממשיך? נגיד, אני. אוקיי. לא, אם את לא יודעת, את לא קלוב. לא, נגיד. אוקיי. אבל... עדיין, אם אני... אם כואבת לי הרגל, אני אמשיכה לחוות שכואבת לי הרגל. אני לא מסכים איתך. אני עדיין מרגישה... אני יכולה, נגיד... תקשיבי, תקשיבי, אני מסביר לך. יש, כואבת לי הרגל, ואני לא יודעת אם זה נכון. זה באמת לא כל כך פתר את הבעיה. יש את המקום של ההתבוננות הפנימית, שזה לא אני לא יודעת, כאילו זה לא אני לא יודעת. זה מקום שאת לא יודעת. כשאת לא יודעת, לא כואבת לך הרגל. תסתכלי, יש. אז אני מסביר לך. אבל אני לא יודעת, אולי לא כואבת לי, ורק נדמה לי שהיא כואבת לי. אולי אין לי רגל, אולי אני לא קיימת בך, אולי... מה, אבל אני עדיין מרגישה... לא, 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 אז תקשיבי, תקשיבי. התודעה שלך, נגיד זאת התודעה, חלק, ההוא שלא יודע שום דבר, אין לו שום בעיה. ההוא שיודע, יש לו את כל הבעיות. זה נכון. זה נכון, אבל אני מסביר ששני חלקים. נגיד שיש מולך אריה, את מפחדת. ואם אומרים לך זה אריה מרובה, את לא מפחדת. ואם את לא יודעת, את גם מפחדת. יש אריה. מפחדת? מפחדת, עומד מולך. ואם אומרים לך זה מרובה, את מפחדת? ואם את לא יודעת, אז את גם מפחדת וגם לא מפחדת. גם וגם. כן, אבל... אם את לא מסתפק. אבל עדיין תהיה את הסצנה שאני אגלה, אין זה. בעולם. נכון, נכון, אני מסכים. לא, אבל כשאת גם יודעת וגם לא יודעת, אז יש לך גם בעצם וגם אין. עכשיו, אני טועם. אבל עדיין פשוט לטרוף אותי, ועדיין אני ארגיש את... לא, אבל זאת... כי את יודעת שהוא טרף אותך. לא, אני כבר פה זמנית גם לא יודעת שהוא טורף אותי. אז מהצד שאת לא יודעת אין בעיה? נכון, מהצד שאת לא יודעת אין בעיה. אבל עדיין חווה את הכל. הוא לדוגמה אמר שיכול להיות שאנחנו בתוך חלום. עכשיו, אם היית בטוחה שאת בתוך חלום, והוא גנבים לך את כל מה שיש לך, אבל את בטוחה שאת בתוך חלום, אז גם יש לך בעיה. אבל אני עדיין לא רוצה שאני אקריא לי בטוחה אותי. שנייה, אז גם יש לך בעיה. רגע, חכי, חכי. גם יש לך בעיה, וגם אין לך בעיה, נכון? כן. עכשיו, עכשיו, עכשיו. עכשיו, היא אומרת, כן, אבל אם אני בתוך חלום, לא אכפת לי שיגנבו לי את הכל, אבל אני עדיין לא רוצה שידחפו אותי, נכון? נכון, נכון. כי את לא באמת חושבת שאת בתוך חלום. תסתכלי. תנסי לדמיין את עצמך שאריה טורף אותך, אכפת לך. נגיד גם אני ישנה. תתרכזי, תתרכזי. תדמייני עכשיו שאריה טורף אותך, את יכולה לדמיין. אך זה כואב לך? למה לא? כי את יותר במציאות מאשר בחלום. זאת אומרת, ככל שאת יותר במציאות, ככה את פחות חובה את החלום. עד כדי כך שאפילו לא אכפת לך שאריה טורף אותך. זה הכל תלוי איפה את נמצאת. מבינה? עכשיו אנחנו עושים...